כן. חזיר בר בצד שמאל, שחור גדול טעים. איפה? רגע, תראה איך הפרודוקטים רצים להם בשטח. כן, כן, אתה רואה את החזיר בר, קירמה? כן, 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 הנה, הנה הוא. יש לו סבך שהוא יותר מלא גורים, מלא וגורים של חזירים רצים. אתה רואה שם? קירמה, עכשיו את השביל, אתה רואה, הוא חוצה את השביל? רגע, הגורים מה? זה חזירים? כן. נו מה? יש גם צבעים שם, כמה? איתמר. איזה יופי. הלו? לא. ראית אליהו איך החזירים והצבעים ראו אש וטבח ברחו. אותם, תגיד את זה. יש? בבקשה. ראית אליהו איך החזירים ראו אש וטבח ברחו. הריחו אותך מרחוק. לא להאמין. תשמע חיימון, באמת, אין דברים כאלה. באמת, אני אומר לכם, אנחנו עוברים פה הרבה חוויות ברישיון ליהנות, חוויה כזאת זה עוד לא היה. עוד לא היה, וממש פנטסטי. לראות פה את כל העמק ככה מלמעלה, בשקט, ולראות את הטבע, את בעלי החיים ככה מדלגים על הגבעות מתחתנו, באמת, זה... טוב, עוד גרסת פרומו? אתה יכול... אנחנו נוחתים או שאתה... אני מנמיך. אתה מנמיך? יאללה, אז בוא נעשה מהר עוד פרומו. הקטע של ההנמכות, שזה הרבה חימומים וזה מפריע לכם. כן. ג'ק באואר. כן. אני בתוך הנחל, ממש מעל הערוץ עכשיו, בירידה מגזית. זה עולה לרמת צירים, לא? השביל הזה, נכון? זהו, אני עשיתי לרדת להתקרב לגזית. יש לי פה שתיל. הנה, הנה החזיר בר, תראה את האוטורד שם. כן, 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 נכון. הנה, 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 עוד כל אחד, עוד הגורים, אחד, תראה יותר מהגורים. כל המשפחה. כן, הם מצלמים אבל. ממש משפחה של חזירי בר, תראה כמה קשר גורים פתוח. קטנים. לא שמעתי. יא אללה. תראה, אבא, אמא, רגע, לא וממש לזוז, משפחה לא שלמה. לזוז. בסדר, היא צועקת כאילו תקעתי לה כבר את השיפוד. בוא'נה, חזירים עושים משפחות ככה... בלי עין הרע. כן. יש לו שם 6, 7, 8, 9, 10 ילדים. היא גונחת כאילו... בוא'נה, יש מים בנחל, ראית? כן, כן, כן. תראה אם תתפוס כמה ליטר מים, אין לנו הרבה הזדמנויות לראות נחל עם מים במדינה תראה את הדהייה הזאת פה. מי זאת? תחתנו. כן. תסתכל על ציפורים מלמעלה, זה יפה. עכשיו אתה מרגיש איך העית מרגיש. כן. טוב, פרומו? מספיק. לא יודע אם נוכל, אתה עכשיו כל הזמן מרים, נכון? לא, יש מצב שזה נרגע, אנחנו עושים איזו אתנחתה כזאת על הקרקע וממשיכים. ממשיכים? סבבה. סבבה? כן. ואז תדברו... אוטוסטרדה. איזה יופי. על המים. נעשה ספליש. וואלה? יואו, תראה איזה יופי. בשלוליות האלה... בוא'נה, תבואו כל יום. למה? איזה יום, איזה... לא היה לי כזה דבר עוד. שאני ממש ככה לאורך הנחל. מבחינת הזרמה אנחנו של האוויר? חוצים, יורדים, עולים, אבל... הנה, נעצרנו פה. במקום המדהים הזה. זה פנטסטי, פשוט פנטסטי. גם השקט הזה, זה...
ביד? עם היד. באף. יואו, קרובים. אז מי צריך לכוון את הכיוון? לא, תן לטבע לקחת תן אותו. לטבע לקחת אותך, זה הקסם של הכלי הזה, אני לאט לאט מתחיל להבין מה זה אומר. אתה עולה ואתה עם ארוחות, ולאן שהארוחות ייקחו אותך אתה הולך, וזה מתמצא. פשוט מקסים, פשוט מקסים. צריך רישיון להטיס כדור? צריך רישיון טייס לכדור פורח, שזה לפי דעתי כל אחד, צריך הרבה היגיון להפעיל, אבל זה לא מסובך זה מדי. מה שצריך בשביל להבין. נוחתים. יאללה, הנה צפרדע קטנה. מה עושה פה? כן, הנה, תראה. מה רוצה הצפרדע? איפה? היא הייתה שם, ממש פצפונת. אתה יודע מה צריך בשביל לעלות על כדור פורח? נו. רישיון ליהנות. זה מה מה שאתה שאני צריך. אומר. בדיוק. סליחה על השאלה המאוד מאוד ארצית. כמה עולה החוויה הזו? איזה שאלה. זה לפי שעה, זה לפי בן אדם, זה לפי אדם, כן, זה לפי אדם בסל, זה סביב 1,000 שקל. לבן אדם. כן. לילדים זה קצת פחות, יש עונות שזה קצת יותר, אבל יש לנו גם מבצעים לקבוצות גדולות. זה יותר זול מהסל בסופרמרקט. יותר זול מה... שתלוי של איזה סופרמרקט. סל הקניות בסופר. סל הקניות, כן. אנחנו לא נגיד איזה. ויש טיסות פרטיות של זוג שרוצים להתבודד, להיות לבד. אני אעשה שוב את השאלה ואולי הזאת, איזה? התשובה תיתן לאלי ולא לקרקע, בסדר? עם הכסף? אוקיי. אוקיי. סליחה על השאלה הארצית. החוויה הזאת, כמה היא עולה לבן אדם שיבוא וירצה לטוס? זה לפי כדור, לפי בן אדם? אוקיי, התשובה לשאלה הישראלית זה סביב 1,000 שקל. זה לבן תלוי אדם. לבן אדם, כן, זה תלוי במספר הנוסעים, יש 1,000 שקל לבן אדם? לאדם, כן, שזה כולל את כל הטיסה, טיול ג'יפים אחרי זה, ארוחת בוקר מפוארת, כל החוויה. משהו כמו 5 שעות בסך הכל. היה חצי יום. כן. התחלת להגיד על זוגות שרוצים להתבודד. כן. אז מה, אתה באמצע הולך? אז אתה יורד למטה, מה אתה עושה שיש פה זוג רומנטי בסל? אז אחד התכונות שלי שאני גם מרחף ואני גם דני דין. אתה נעלם. אני פתאום נעלם, לפחות עם עצמי. אני בצד, יש הצעות נישואים, יש הצהרות מעניינות בטיסה. ומה קורה שעניינים קצת מתחממים בין בני הזוג? אז אני מתחיל לבעוד בהם, כי תעשה לי טובה פה, אין זוג רומנטי, אל תיעלם ואל תרחף. אבל לא קורה פה שאנשים שוכחים את עצמם על הכדור ומתחילים להיסחף עם הרומנטיקה? איזה מין שאלה זאת, אליהו? הישראלים מאופקים. אם הייתי בגרמניה אולי זה היה קורה. הציעו לי כל מיני הצעות, כן, אבל לא התממש. המיטה המעופפת. הכדור החשוב. אפשר משהו עם האש והבשר. אנחנו ממש על הנחל עומדים, כאילו עולים, יורדים, משנים כיוונים, ממש איך שאתה יורד מגזית. כן, איפה שנחתנו פעם, כמה פעמים נחתנו. איזה יופי. טוב, חיים, יש לנו פה עוד איזה דיבור שאנחנו צריכים, שאנחנו מדברים בינינו, לא מחכה לנו היום. לא, אני למטה פה, ממש תסתכל פה רגע על הטקסט הזה, הנחל. אוקיי? טוב, ככה יש לנו בראנץ' בנחל איפה ציפורת, שמשכת. שאנחנו יורדים איתו, אחר כך אתה עושה את המנת שטח, זה המתכון שטח. מוזיאון ההתיישבות במרחביה, נראה לי, אם אני ממשיך בקונסטלציה הזאת בסדר? שאני לא עולה, מדברים בינינו, מה מחכה לנו היום? אני אעלה, אבל בקצרה, בסדר? ירמה? אוקיי, כן. בבקשה. יש לך? נראה לי נשאר פה, ביי.
כמה שיזף יש פה. דומים. אוקיי, תכף נדבר על הטבע, בואו נדבר רגע על מה שאנחנו עושים בינינו. נתכנן קצת את היום. אוקיי. אנחנו יורדים, אפי הייתה מרגל לנו איזה פריסה קטנה עם איזה ברנץ' חביב, נכון? כן, אנחנו נעשה ארוחת בוקר. יפה, מעולה. אחר כך, מה המתכון שלך להיום, מתכון השטח? יש לנו שיפודים של פרגיות בנוסח קצת שונה ממה שמקובל. לא על פחמים. לא על פחמים, שווארמת שטח. משהו כזה. לא, שיפודים. שיפודים. אבל לא על פחמים. שיפודים אבל לא על פחמים. נהיה במוזיאון ההתיישבות בחצר מרחביה. שחוגגים פה 100 שנה כמו שאמרנו. יפה. מכוניות מה? מיטו, אלפה רומאו. שגם כן חוגגים 100 שנה. חוגגת 100 שנה אלפה רומאו. סובארו אאוטבק. יאללה, אנחנו יורדים על העץ, יורדים על העץ! לא, אתה לא יורד, הוא עכשיו משנה כיוון. יש לו דיליי. זהו, זה העניין, כן. יש דיליי עד שהחום מתפזר. עד שהחום מגיע למעלה. על הדומים. אוקיי, אז אמרנו ככה. איזה אוטו אתה הבאת היום לטיול? אלפה רומאו, מיטו. אלפה מיטו. כן, אלפה חוגגת 100 שנים, כמו העמק. אני הבאתי סובארו אאוטבק, שזה יופי של אוטו בשביל להסתובב בשטח וגם בכביש. נעשה לו מבחן, נראה אם הוא עומד באמת בציפיות שלנו, ונגמור את היום בארוחה במסעדה הכי טובה בעמק. נשמע מקסים. מה יכול להיות רע? שום דבר. נכון. זה הרעש. איפה הם? איפה הם באמת? מי זה הם? הם זה... הבלון השני? כן. הרוח לקחה אותם למקום אחר. נראה לי שהם נחתו. שיו, תראה סתם, תעביר. מכוניות שבאות זה באות אלינו? מהג'יפים? יכול להיות. ראיתי לנדרובר, הם מסתובבים עם העגלה מאחורה. בסדר, בובה, כן. בסדר. בואי לאבא, בואי. צוות הקרקע. השביל הזה הוא מתחיל בגזית, נכון? יש כניסה אליו מגזית, אפשר נכון? לרדת לנחל תבור מגזית. זהו. אני עשיתי את המסלול שנכנסתי מאזור גזית וסיימתי אותו טיפסת או... טיפסתי, מגזית לכוכב הירדן. אוקיי. כן, אז ירדת פה ואז עלית... ואז עליתי למעלה, עלית כן, ימינה, בדיוק. לכוכב הירדן. כן, כן, כן. ברגל? מסלול לא, עם יפה. ג'יפ. ג'יפ רך, לא משהו היסטרי. מקליט. יפה, מה, נעשה עוד גרסאות פרומואים? כן, יאללה. אתה זוכר שאנחנו מסיימים את המשיכה. מה המשיכה? אנחנו עוד פעם מצלמים את הפרומו, אז רישיון ליהנות, כבר מתחילים.